אהלן. אני חושב שהמצלמה מגלה אותו, הוא לא משנה כמו פאפלו. אתה מבין מה אני מקווה? כן, לא צריך להפיע. כאילו ככה צריך להיות. ידיים זה סיפור. טיפה הפך, לא, בלי ידיים. ככה נראה לי. אהלן, הוא מסתכל עליה. כן. הוא אפילו לא מסתכל עליה, כאילו הוא מסתכל... כן. לא, עושה ככה. אהלן. אהלן. כן. אהלן. יש כאן פרס, אגב. וואו, איזה מהלך עשית פה, מבריק, הקפיצה בין פרס לטלס.